חשבתי שראיתי חתול. יאללה, מי חדש. בום, טרח! כל הכבוד, אמר, נתן עוד, כל הכבוד לה. אורחת למופת. ילדה, מה את עושה שם? או, תקשיבי, צמאים פה יש כפל. יאללה. אל תביאי, זה למקקה, לא נראה. כל מצולם, חמודה שלי. אבל קשה. אני לא יודעת איך מכבים את המצלמה. מה יהיה? לפחות אתה מסובב אותו שיהיה יותר קל להוריד, זה יפה. פשוט. תן עוד. הכל בסדר, הכל מתועד. כן? הכל מתועד, חיים.